עוזרלי מעביר את זה לצד שמאל, נזמיר עכשיו באחד על אחד, מה נזמיר עושה? מעביר מרינקוביץ' שם, זה צריך להיות ה-2-0, וזה ה-2-0 של בני יהודה. יופי של התקפה, שער נהדר של מרינקוביץ', מחזור שלישי ברציפות שהוא כובש. תראו את נס זמיר עובר שם את השחקן שלו, מעביר את זה בפס מדויק, ולמרינקוביץ' נשאר רק להכניע את רועי ליבוביץ' שלא יכול לעשות דבר.